מישל חלפי לא לוקח לו הרבה זמן, עד שלא נגיד נמאס לו במרכאות כפולות מהתיעוד. הוא רוצה לעשות סרטים. הוא מתחיל לכתוב סרט עלילתי, הוא כותב סרט שקוראים לו הזיכרון הפורה. הוא כותב את התסריט, מגיש אותו לכמה מקומות בבלגיה, ואז הוא מקבל על זה תקציב, מקבל על זה תמיכה מהרבה אנשים, הוא מקבל על זה תמיכה מכמה גופים רציניים שנותנים לו כסף כדי שיוכל להפיק אותו. כמובן ג'ורג' חלפי, שהוא אח שלו, גם משתתף ועוזר לו בסרט, גם מבחינת הפקה. מישל חלפי עושה פה מהלך על ההתחלה של הייסוד, וכמו שאמרתי, הספר שלי הוא לא ספר היסטוריה ומידע בלבד, אלא יש בו גם מבט ביקורתי, מבט קצת יותר נוקב ויותר מעמיק לתוך הקולנוע הפלסטיני ולעשייה של הקולנוע הפלסטיני. גם כי אני לא סופר, כי אני איש קולנוע, אז אני מכניס את המבט הביקורתי תוך כדי הכרונולוגיה וההיסטוריה שאני מספר על הקולנוע הפלסטיני. מישל חלפי על ההתחלה, שאנחנו הגדרנו את זה הדור, זאת התקופה של הדור השני של הקולנוע הפלסטיני, מישל חלפי על ההתחלה עושה אחת הטעויות שנרשמת, הטעות הזאת לזכותו, לצערי, לאורך כל התקופה של העשייה הקולנועית שלו. הזיכרון הפורה מבוים כסרט דוקומנטרי, ונעשה שם גם טריק של עבודה דוקומנטרית, עלילתית. הדברים משתבשים. הסרט קצת לפה, קצת לשם, לא ברור, כמובן. התוצאה, סרט טוב, אבל הוא קצת חלש. חלש מבחינת הסגנון הקולנועי שלו, מבחינה אסתטית, הוא מנסה להכניס גם את החופש, אמרנו, פלסטיני, אזרח מדינת ישראל, שחי באירופה. הוא ניסה גם לרצות את הצד האירופאי, להכניס קצת יותר חופש לתוך הסרטים הפלסטינים, קצת יותר אסתטיקה, קצת יותר אישה, האישה החופשייה, האישה הפלסטינית, היוזמת, החופשייה, היפה, וחומרים שבבלגיה, או נגיד הצד שממן, שתמך בסרט, אוהב. כמו שאנחנו יודעים, וזה לא סוד, מי שתומך וממן את הסרט שלך, גם רוצה לראות דברים שהוא אוהב, או שהמקום שממנו יצא הכסף, רוצים לראות דברים שהם אוהבים מבחינה תרבותית ומבחינה אומנותית. כמובן, דברים קשורים, גם יש פוליטיקה בעניין הזה. אין ספק שהעניין הפוליטי סחב אותו, והוא באמת נשאב לתוך כל העניין הפוליטי הזה. הסרט כמובן מוגדר כסרט פלסטיני, הפקה אירופאית. הסרט מוגדר כסרט פלסטיני עלילתי ראשון, שזה די נכון, אם אפשר להגדיר את זה כסרט עלילתי, למרות שהוא עשה, כמו שאמרנו, את הסגנון שהשתבש שם, אבל אפשר להגדיר אותו באמת כסרט שהופק, סרט עם כל מה שמשתמע מזה, עם הפקה
רצינית, מקצועית, הפקה שלמה. הפקה, שחקנים, צלם מקצועי, צלם לא פלסטיני, אבל הפקה מקצועית פלסטינית ראשונה, כמו שאמרנו, זה היה הסרט הזיכרון הפורי. ב-1980 הוא מתחיל לצלם את הסרט בנצרת, והוא אומר שהוא עושה קולנוע פלסטיני חדש. פה בפרק הזה או בפרקים האלה אנחנו נזכיר יותר שמות, אנחנו נתגלגל קצת קדימה ואז אתם תשמעו שמות של אנשים שהיו בולטים. יש הרבה שמות שהיו בקולנוע פלסטיני, אבל לא נזכיר את כולם כי אין מקום לכולם, ולא כולם השפיעו על הקולנוע הפלסטיני, לא כולם יש להם מקום בתוך ההיסטוריה של הקולנוע הפלסטיני, מסיבה אחת פשוטה, שהם לא השפיעו, לא הייתה להם השפעה ממשית בעשייה של הקולנוע הפלסטיני, או בדעות, או בכתיבה על קולנוע הפלסטיני, למרות שכתיבה על קולנוע הפלסטיני היא מאוד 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 דלה, וכמעט לא הייתה קיימת, לא הייתה ביקורת על סרטים פלסטינים שנעשו, לא היו מאמרים על סרטים פלסטינים שנעשו, לא הייתה כתיבה אפילו שמשבחת את הסרט, מעט מאוד, מי שכתב יותר זה עיתונות זרה על קולנוע פלסטיני, ומי שהתעניין זה גם פסטיבלים עולמיים, וגם לזה אנחנו נגיע, אבל כמו שאמרתי, אנחנו נזכיר קצת יותר שמות בפרקים הבאים. הוא מצלם את הסרט בנצרת, כמו שאמרתי, והוא אומר, אני עושה קולנוע פלסטיני חדש, עצמאי. קולנוע שלי מדבר על האדם הפלסטיני. מתוך סיפור עלילתי, מתוך זיכרון במקום. זה ציטטה שלו, זה ציטוט שלו שהוא גם עד היום, כן, הוא גם ממשיך להגיד אותו. הוא אומר שהפלסטיני או שהעניין הפלסטיני או שהבעיה הפלסטינית היא גיבור סמוי בתוך הסרטים שלו. השינוי הזה או הציטטות האלה או האמירות האלה הכניסו את מישל חלייפי, הכניסו אותו בעוצמה לתוך הקולנוע הפלסטיני, ונחשב לאיש רציני שהשפיע, שמשפיע על קולנוע פלסטיני ושישפיע גם בעתיד על קולנוע פלסטיני, הכירו אותו, יהיו לו גם מתחרים בהמשך, אבל הוא בינתיים לבד, כמובן הדור הראשון, לא שומעים עליו הרבה, מוסטפא אבו עלי לא שומעים עליו הרבה, אנחנו לא נשמע על מוסטפא אבו עלי הרבה, אנחנו נשמע על אנשים שכן עושים קולנוע פלסטיני, אבל הם לא פלסטינים, אם אפשר להגיד, מבחינת זהות, אבל הקולנוע שלהם פלסטיני. גם ישראלים, אנשי תרבות, במאים, אנשי קולנוע, ישראלים גם מתחילים להתעניין בקולנוע פלסטיני או בעשייה קולנועית פלסטינית, גם בתרבות פלסטינית. זה גם יופיע גם בהמשך, עבודות משותפות ודברים כאלה. כמו שאמרתי, מישל חלייפי, אנחנו אומרים שמישל חלייפי עובד לבד.